גייסלמן, רוברט בקר. רוברט בקר. חלמתם עליו, פיללתם עליו, עכשיו הוא הגיע. מתי הם מגיעים, החבר'ה? של כוורת. הגיע היום, וזה היום! אתם רואים את האולפן? רוברט. כל המצלמות רואות אותי? תן מבט בזאת. היא חותכת? פה תהיה הקלטה שכתב. אתה בתודעה איתי? הוא פרץ בזמזום אל השוק, ואין כבר מקום שהוא לא נמצא בו. 1, 2. הגידי גוב של עולם הוידאו, האיש והכוורת, אדם, סלואו מושן, רובין. בוא, תביא את החבר שלך איתך. תסתובב. ביזי בי. זה תמונה שלי עם חתימה שלי. אז שלום. כוורת. חלק ממנה. מי זה פה אדם רובין? אתה. רוברט בקר. מי אתה? English. עם English? English. English. Who are you? Adam. Adam. You too, Adam. I'm Robert Becker. You know my name? You heard about me? You see, this is me here. It's like I'm cheating, but I'm not. I'm doing art. קודם כל, אני רוצה להגיד תודה שאתה בא אלינו, בלה בלה בלה, אבל בגדול הייתי רוצה לשאול אותך, איך הסאונד? נחכה קצת? אתם רוצים בינתיים טופי? It's a toffee, you know? It's like a sugar daddy. I love to talk English. It's the language of the cowboys. I love it. מהיום שנכנסתי לתעשייה, כל מה שאני שומע זה כוורת. פה אני רוצה, בקטע הזה, שיהיה כתובית, שכתוב כוורת. אתה אדם רובין, אתה כאילו הגנגסטר, אתה כאילו אתה הדוקטור? אתה הדוקטור של המחלקה הזאת? שזה הכל שכונה. אני אחד מהאנשים שהקימו את החברה. כן. לא הדוקטור, אחד מהאנשים. אם עזוב, בוא נדלג. אני לא צריך את הפתקיות האלה. כמה כסף אתם עושים? דבר אליי תכלס. בוא נפתח את זה. לא דברים שאני יכול להגיד. אני לא יודע מה לעשות איתם, תגיד לי. Think like the Germans. Be precise. עוד פעם. רגע, sit. לא נציריס ענף. עדיין פגעת. רוברט הכי טוב. 3, 2, 1. אם היא רוצה תיקונים, שתשלם 100 שקל לשעה. אתה רוצה שאני אגיד שאתה טוב? רוברט בקר הכי טוב. לא פועל. ביזי בי. זה גם קצת עליכם. ביזי בי. ביזי בי. ביזי דק טו בי. If we In this show. sing the song, can we leave? Is that the last thing you want from us? Just sing the song. לא הבנתי מה קורה בתוכנית. זה התוכנית, אוקיי חבר'ה, זה התוכנית. נשאלו שאלות. רוצה אותנו ליצנים? תודה שבאתם. תודה לכוורת. Thank you. אוקיי, thank you. אוקיי, יאללה, בוא נסיים את זה. מה? המצלמות שלהם. היי! לא אנחנו... צריך להגיד לי לאן לשלוח את החשבונית. זה עולה לי? כן. אנחנו לא דיברנו על כסף, אדם. אני נראה לך כמו בן אדם שיש לו כסף? זה הכל פה בהתנדבות. אני לא מתנצל. אני פאקינג רוברט בקר. אוקיי. Don't take the camera.